רואים בפרשה שלנו, בפרשה לפני, רואים שיעקב אבינו, שאברהם אבינו ויצחק אבינו עסקו בחפירה של בארות. אברהם אבינו חופר בארות, שבע בארות, ובעצם בא יצחק אבינו גם כן בא, חופר כל פעם את הבארות אשר סיתמו אותם הפלישתים וכו', ויש לנו בארות שהוא רב עליהם, אז הוא הולך לדבר עם אבימלך וכו', כל הדברים האלו, מה העניין פה של הבארות? מה זה הבאר? מה זה הבאר שרוצה אברהם אבינו ללמד אותנו לדורות? ידוע מה שגמרא אומרת במסכת ברכות, מסכת בבא קמא, תענית, בכמה מקומות כתוב שאין מים אלא תורה. באה החפירה של הבארות האלו, לבוא בעצם לאבות הקדושים, רוצים לגלות את התורה הקדושה, את מעיינות החוכמה שזה הבאר, באר מים חיים, עד סוף כל הדורות, בעצם לבוא ולהשפיע כוח וקדושה. כי זה בעצם העניין, שנפתחו כל השגות התורה הקדושה, וכל מעיינות החוכמה, בעצם על ידי הלימוד של הבארות. זאת אומרת, זה לא סתם שהם באו התעסקו עם הבארות. הבארות האלו זה לבוא ולגלות ולהאיר מעיינות החוכמה לעם ישראל, שזה מה שיכול להציל אותם. מה קרה? הכתוב בתורה, וכל הבארות אשר חפרו עבדי אביב, מי אברהם אביב, סיתמו פלישתים והם עלו מפר. מה קרה? מה ראים פה? פלישתים, זה כוח התומה, הכוח הקליפה, הם באו וסתמו את האורות שהתגלו בזמן אברהם אבינו. והם רצו להסתיר מעם ישראל את ההשגה של אור התורה. הם סיתמו. זה בעצם הבארות שהם סיתמו. הם באו לסתום את האור שאברהם אבינו גילה. על מה כתוב? יצחק אבינו לא נח ולא שוקט. וישוב, ויחפור את בארות המים, ויחפרו עבדי יצחק בנחל, ונטעו שם באר מים חיים, עד שהוא בא לבאר שבע, ואז הוא דיבר עם אבימלך וכולו, והמלך נשבע לו. כן? מה הרעיון פה? כל הנקודה פה, הוא פעל פה פעולה גדולה מאוד עד סוף כל הדורות. שגם כאשר יעברו ימים ושנים, ובני ישראל יהיו בגלויות, בין הכוחות הרע, בכל זאת לא יהיה בכוח של הקליפה להסתיר מהם את האור של התורה הקדושה. לא. זה הכוח שהם המשיכו בכוח הבארות. שבעצם לא סתם הם באו ונלחמו, שימשיכו את הבאר מים חיים, את המעיין, את הבאר מים חיים שלא פוסק, וזה כוח התורה הקדושה. וכל זה בעצם פעלו אבות הקדושים. התורה הקדושה מנקה את האדם, מתארת את האדם. אנחנו כתוב בגמרא, מסכת יומא, ממקווה מתארת את ישראל, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. איפה הקדוש ברוך הוא מתאר? מה? השם ברוך הוא, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. איך הוא מתאר? הוא מתאר אותנו על ידי התורה הקדושה. כתוב, הורייתא בישראל וקודשא בריך הוא אחד הוא. זה שהוא הדביק אותנו בתורה הקדושה, זה מה שגורם לאדם טהרה. כי ידוע שדברי תורה לא מקבלים טומאה. שאדם תבוג בתורה הקדושה, זה מה שמגרש ממנו את כל הטומאה. לכן, העבודה שלנו כעת להתעורר מהלימוד הזה, מהמהלך הזה, ללמוד את הסוד הזה שאנחנו צריכים להידבק בתורה הקדושה כמה שיותר. שזה מה שמציל אותנו, רק וזה מה, מה שמציל אותנו, וזה מה שיציל אותנו מהכוח של עשיו הרשע, מהכוח של בעצם הקליפה שגוברת לעולם. וזה גם כן יסביר לנו, הסביר נפלא מאוד מאוד. אנחנו קוראים בפרשה שלנו, בפרשת תולדות, על יצחק אבינו. מעט מאוד מדברים על יצחק אבינו. רק פרשה אחת, פרשת תולדות. לפני זה, חיי שרה, וירא, נחלך, סוף פרשת נוח, הכל מוזכר אברהם אבינו. אברהם אבינו יש לו פרק נכבד בכל חומש בראשית. יצחק אבינו, פרשה אחת בלבד. יעקב אבינו, מפרשת ויצא עד סוף, סוף, סוף חומש בראשית, ועדיין אפילו בחומש שמות. מוזכר ולשמות בני ישראל, בני יעקב, הבאים מצרימה וכו' וכו'. מה העניין? למה את יצחק אבינו הכי הרבה, הכי פחות מדברים עליו? למרות שיצחק כביכול זכה לעקידה, זכה לפעולה מעלות גדולות מאוד מאוד. יש הבדל גדול מאוד מאוד, וההבדל הזה הוא ילמד אותנו מסר אלינו גדול מאוד. אברהם אבינו עליו השלום עובר מלחמות קשות מאוד מאוד, עובר ניסיונות קשים מאוד מאוד, 10 ניסיונות כמו שאומרת המשנה במסכת אבות, ויעקב אבינו גם כן עובר ניסיונות קשים מהבטן, כבר מהבטן, והתרוצצו הבנים בקרבה, כבר מהבטן הוא כבר אבי מח שלו. והוא יוצא, ויעקב אבינו בורח מעשיו, ונתמל בית מדרש, ומגיע ללבן, ועשיו, והלבן בעצם מרמה אותו, וחוזר חזרה, ועשיו רוצה להרוג אותו. איך אמר? מעט ורעים ימי שנות חיי. כלומר, עבר לו בעצם ימים קשים מאוד מאוד ליעקב אבינו. והוא מוזכר הרבה הרבה יותר. יצחק אבינו מוזכר קצת. מה הסוד בדבר הזה? הסוד בדבר הזה, סוד גדול מאוד מאוד. יצחק אבינו, עליו השלום, נעקד על גבי המזבח. מה הפירוש הדבר שהוא נעקד על גבי המזבח? הכוונה מאוד פשוטה. גבר, בוגר, בגיל 37, יכול להגיד לאבא שלו, אבא, יקר, אני מעריך מאוד מאוד מאוד, אתה שמעת מפי הגבורה, אני לא שמעתי מפי הגבורה, לברוח, וכן על זה הדרך לא. יצחק אבינו בא, פושט את צווארו, ורוצה להקד ברצון גדול. יתרה מכך, הוא אמר לישמעאל, הוא אמר לו, אני מוכן למסור את כל גופי. כאשר אדם אומר, אני מוכן למסור את כל כולי. אני, איך אומרים, לא מעניין אותי בכלל מעצמי.
האם יש איזה ניסיון קצת קטנצ'יק שיכול כעת לעמוד כנגדו? האם שיקחו לו כסף, שיקחו לו? כלום כבר לא עומד נגדו. הוא מוכן למסור את כל כולו לקדוש ברוך הוא. כל כולו. הוא מסר את כל המציאות שלו לקדוש ברוך הוא, כבר אין יותר במה לנסות אותו. הניסיון בעצם בא לרומם ולהגביע את הבן אדם. אם אדם בעצם מוכן לבוא ולמסור את נפשו, זה כבר מעל הכל. עכשיו, במה דברים אמורים? מה, אם אני בעצם מצפה מאיתנו שאנחנו נעקות את עצמנו, אנחנו נמסור את עצמנו? התשובה היא ככה. הרי התורה הקדושה ודאי לא מספרת לנו ספר סיפורים. התורה היא לא מספר לנו סיפור על יצחק אבינו שעקד את עצמו, והוא בעצם הוא בא ולא נלחם וכו'. והתורה רוצה לספר לנו דבר שאנחנו לא נוכל לעמוד בו? התורה רוצה לספר לנו דבר שזה קשור לכל אחד. ואנחנו כותב שזה כל שנייה ושנייה מסירות נפש. וזה כל שנייה קדע. זה לא הקדע בפעם אחד וזהו זה, שהוא מוסר את נפשו וזהו זה. זה לחיות כל שנייה על קידוש השם. וזה המסר שהתורה רוצה לדבר איתנו פה. התורה רוצה לדבר איתנו שכל אחד ואחד יכול לגרום לעצמו את העניין של הקדע. הזוהר הקדוש, ככה בנחמן כותב בשם הזוהר הקדוש, שכל תפילה היא עניין של מסירות נפש. כל תפילה, כל עבודת השם יתברך, ובכל מצווה, בכל דבר. נכון, זה כיף לעבוד השם יתברך, זה כיף, כיף לקיים תורה, כיף לקיים מצוות. אבל גם תמיד יש את משהו שאדם יכול לעשות מעל, את קצת עוד הקרבה כלפי הקדוש ברוך הוא. והדבר הזה נחשב הקדע. עוד דבר, עוד דקה להתפלל תפילת 18. עוד 5 דקות ללמוד תורה הקדושה. לעצום את העיניים ולא להרים עכשיו. יש לי רצון מאוד מאוד גדול לספר איזה בדיחה שהשני יכול להיפגע ממנה ואני אעצום את עצמי. וכן על זה הדרך. וכל פרט ופרט אדם יש לו מושג שהוא יכול להקוד את עצמו. עקדת יצחק רבנו כותב שמסירות נפש זה בחינה של העקדה. כמו שנראה כבר את הלשון של רבנו הקדוש. בכל פעולה יש לאדם יש את האפשרות לעשות עקדה. זה לא עקדה בעצם, כמו שאנחנו מבינים במושג של רק לבוא ולשחוט את עצמו פעם אחת. מה פתאום? בכל צעד ושעל, בכל פינה, בכל אפשרות יש לאדם אפשרות לקוד עצמו. רבי נחמן ברסלב, זה הלשון שלו בליקוטי מורה מתורה מבא, ואני אקרא לכם את הלשון שלו, אומר רבי נחמן, מסירת נפש יש לכל אחד ואחד מישראל בכל יום ובכל שעה. כגון שנותן ממונו לצדקה, והממונו הנפש. האדם עבד קשה על הכסף שלו, הוא בא ואומר, אני עכשיו נותן. שרבינו כותב גם כן בליקוטי מורה מתורה ד' בחלק שני, על הפסוק ותערובים ציוויתי לך כלך, אז רבינו שם כותב שעיקר הצדקה היא דווקא בעצם לשבר את האכזריות. בעצם כל דבר בעצם זה עניין לבוא לשבר את האכזריות. כי מושג שאדם עושה את זה רק מתוך כיף ונינוחות, זה לא בטוח שבא הדבר הזה מצד הקדושה. יוריין בתניה, בפרק א' שם כתוב, שדברים שאדם עושה אותם, מתוך גם שבעצם הוא מובן לפי ההיגיון, שאלו האדם נותן צדקה כי הוא מרחם, הוא לא נותן צדקה בעצם בשביל לשבור את האכזריות. דבר כזה עדיין בא מצד קליפת נוגה. זה לא בא מצד הקדושה. כאשר זה בא בעצם מצד שאדם מקיים באמת לכבוד הקדוש ברוך הוא, אני עושה את זה. ואדם בעצם שובר את האכזריות שלו, יש לי בעצם עכשיו אכזריות, לא רוצה לתת לה אור. או, למשל, דוגמה, אני רוצה לתת לו רק שקל, אני בכוונה נותן 2 שקל. בכוונה. לכן את הדרך, כל אחד לפי היכולת שלו, יכולת בשביל אדם השקל זה גם הרבה, כל אחד לפי מה שהוא יכול. אבל העיקר העיקרים, שהפעולה פה בעצם נקראת פעולה של מסירות נפש. הפעולה של מסירות נפש זה בעצם הקדע. אומר לנו רבנו הקדוש, כן? והיינו שמוסר נפשו ביגיעות וסכנות. ואחר כך נותן הממון. נמצא, מוסר נפשו. וכן בתפילה אומר לנו רבנו, בוא נראה. איתה במדרש הנעלם, בפרשת חיי שרה, הזוהר הקדוש, שהיא בחינת כי עליך הורגנו כל היום, היינו מסירת נפש. כי צריך יגיעה גדולה, ומלחמה גדולה עם המחשבות והבלבולים והתחבולות לנוס ולבוח מהם. ועל זה נאמר כי עליך הורגנו כל היום. כמובן בדרש הנעלם נמצא, שהוא מסירות נפש, וכן כתב על זה. וזה הנקודה פה. לאדם יש לו את האפשרות בכל בוקר, בכל יום לעשות מסירות נפש, בכל דבר. כל יום יש לו את האפשרות של העקדה. כל יום, אדם עוד לא פתח את העיניים, עוד לא שתה, עוד לא אכל, עוד לא שום דבר. בעצם כעת מה הוא עושה? הוא מקדיש את הזמן היקר שלו, כעת הולך לבית הכנסת, ומתפלל, ומוסר את נפשו. וכמובן שלא כל תפילה נחשבת מסירות נפש. תפילה שהיא נקראת מסירות, נקראת מסירות. יש אדם שהוא בעצם מחפש את המניין הקצר ביותר. יש אדם בעצם מחפש כמה שיותר. אם החזן מפלל במקום 5 דקות 18, 6 דקות 18, כבר זורקים עליו סידור. לא מדבר על דבר כזה, מדברים בעצם על עניין כזה שאדם מוסר את נפשו, עוד מתפלל, עוד מעריך. זה נקרא בעצם מסירות נפש. רבינו כותב לנו שזה נקרא מסירות נפש בתפילה, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כסון טבחה. אדם פשוט מוסר את נפשו, כיבשו אותו, מתפלל מתוך מסירות נפש, הלימוד מתוך מסירות נפש. זה בעצם נקרא עקדה כיבשו אותו, כמו שכתוב, אדם כי ימות באוהל. מה זה אדם כי ימות באוהל? אדם פשוט ממית עצמו באוהלה של תורה. כיבשו אותו, אדם כעת נפטר. הוא כיבשו אותו, ממית עצמו, הוא יודע, העולם מת. זה נקרא בעצם מסירות נפש. וזה נקרא הקדש, שאדם עוקד את עצמו. התורה הקדושה היא לא ספר סיפורים. הוא לא בא לספר לנו סיפור, מה שאבותינו הקדושים עשו, ואנחנו לא יכולים להגיע לזה. הרי כתוב בתנא דבי אליהו, שחייב אדם לומר בכל יום, מתי יגיעו מעשי למעשה אבותיי.
איך אני יכול להגיד, אתה הגיעו למצב אבותיי, מה השם בך מצפה ממני שאני יעקוד את עצמי? מה שחף שלום האדם יתאבד חף שלום, ודאי שלא. אלא מה? השם בך מצפה מהאדם שהוא יעקוד את עצמו והוא יחיה על קידוש השם ידבר. כי זה הרבה הרבה יותר קשה לחיות על קידוש השם. בעצם לבוא למסור את נפשו בתפילה, לבוא למסור את נפשו בתורה, וזה הנקודה בעצם. תפילה במתינות, בשירה, בזמרה, לאט לאט, להתבונן בכל מילה שאומר, לאט לאט. כשאדם מתחיל את היום בצורה כזאת, כמו שאמרנו מקודם, והכל קטן עליו, הכל קטן עליו. והוא בעצם מבחינתו עבר את העקדה הראשונית, הוא כבר מוכן למסור את הכל לקדוש ברוך הוא, והכל קטן, כבר בעצם הכל קטן עליו. אז לכן בעצם לאחר מכן התפילה שלו, ההתבודדות שלו, כל דבר בעצם זה קל, זה קל, זה קל. עכשיו מובן גם כן, למה התפילה גם כן נפתחת בפרשת העקדה? אנחנו פותחים תפילת שחרית, פרשת העקדה, למה? פשוט מאוד, זה תזכורת בשבילנו, שבעצם המהות של התפילה, המהות של עבודת השם בך, זה בעצם העקדה, שאדם צריך לעקוד את עצמו. כן, לא רק חיים מתוקים ושלווים, לא, חיים של דבקות בשם יתברך, קשה מאוד מאוד מאוד, ניסיונות קשות מאוד מאוד, וזה העיקר העיקרים, בכל צעד ושעל, בכל פינה ופינה, אדם פשוט מאוד צריך לעקוד את עצמו, כל דבר, זה נקרא לחיות על קידוש השם, כל שנייה לחיות על קידוש השם. וזה העיקר בעבודת התפילה. לצערנו הרב, כל כך הרבה, יש לנו זלזול בעבודת התפילה. כמו שכתוב בפסוק, קחו מזולות לבני אדם, אז כתוב, מה אומרת לנו? איזה הוא דבר שעומד ברומו של העולם, ובני אדם מזלזלים ביום. זה התפילה? מה הכוונה זלזול? לא חייב להגיד דווקא זלזול במושג של, יאללה, מה זה התפילה הזאת? לא, ודאי זה לא נקרא. לא מדברים על, זה כבר מקרה קיצון, לא מדברים על דבר כזה. זלזול שהגמרא מדברת עליו, זה זלזול שאדם לא מעריך את התפילה, והוא לא מעריך בתפילה, הוא מבחינתו מזלזל בתפילה. זה נקרא זלזול. זלזול פירוש הדברים שאדם אין לו אמונה בתפילה, אין לו אמונה שהתפילה שלו תתקבל. כמו שרבנו כותב, הוא כותב מורה בתורה סמך ב', שאם אדם היה יודע שהקדוש ברוך הוא מאזין לו לכל מילה, ודאי הוא מתפלל בכל כוחו, מתפלל בכל כוחו, מתפלל, מתאמץ בכל הכוח שלו, מתפלל. הקדם לא יודע. הוא חושב בעצם שהרופא הזה יכול לעזור לו, והבנקאי הזה יכול לעזור לו, והגמח הזה יכול לעזור לו, אז הולך להתחנן לגמח, תן לי הלוואה, הולך להתחנן לבנקאי, תן לי הלוואה. הוא חף שלום, אם הוא לא עלינו, לא עליכם חולה. הוא הולך להתחנן לרופא הזה ולרופא הזה, ותן לי את התרופה הזאת, ותן לי את התרופה הזאת, ותציל אותנו, ותראו לכל הדברים האלו. כי זה בעצם אומר שאדם לא מספיק מאמין בכוח התפילה. אם היה יודע האדם שלפחות התפילה יכולה לעזור לו כמו ללכת לבנקאי, לפחות כמו ללכת לבנקאי, ודאי הוא מתפלל אחרת לגמרי. רק מה קורה? הוא לא מאמין שאומר בריך עלינו, כעת השם בך ישפיע עליו שפע. הוא לא מאמין. אין לו אמונה בתפילה. אין לו אמונה. כתוב בגמרא אומרת שרבי מאיר אומר, השניים שעלו לגרדום, אז זה בעצם, זה ניצול וזה לא ניצול. למה? כי זה בעצם התפלל וזה לא התפלל. מה זאת אומרת? זה התפלל, זה לא התפלל. הרי שתיים בעצם התפללו, שתיים התפללו. למה? זה מתפלל וזה מתפלל. ההבדל ביניהם, כך אומר רבי צדיה בלזר, שזה התפלל שעולה על הגרדום, הוא מתפלל והיה לו אמונה בתפילה, שהוא האמין ששם בך ישמע לו. אז זה כן בעצם הוא נושע. וזה התפלל, הוא לא נושע, למה הוא לא נושע? כי הוא התפלל ולא היה לו אמונה בתפילה. רגע, מי אומר שהשם ישמע לי? אני רשע, עשיתי ככה, עשיתי ככה, וכן זה הדרך, כל אחד ואחד. וזה העניין בעצם של זלזול בתפילה. זלזול בתפילה פירוש הדברים שאדם לא יודע את ערכה של תפילה. אדם לא יודע את הערך של התפילה, זה נקרא זלזול בתפילה. רבינו הקדוש כותב לנו גם כן, תורת ט' רבינו כותב, שבעצם הדרך לצאת מן החושך שמסבב את האדם בעצם להגיע לתפילה, זה רק דיבורים באמת. מה זה נקרא דיבורים באמת? דיבורים באמת זה בעצם תפילה אמיתית, שאדם יוציא כל מילה ומילה באמת, קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. מה זה נקרא באמת? מה זה יש אדם שלא קורא לשם בך באמת? באמת פירוש הדברים שאדם יודע באמת השם בך יכול להושיע אותי. וזה היסוד של כל עבודת השם בך. יסוד זה התפילה. אבל הוא כותב שהתפילה היא ישר והדרך להיכנס לעבודת השם בך. ישנו משל נפלא מאוד מאוד, היה איזה ארמון, יפואר מאוד מאוד, של 18 קומות. כל מי שראה לארמון בחוץ, פלא פלאות, מסדרונות, זהב, כסף, משהו נפלא מיותר. מדברים על זה, על הארמון הזה, שיש שם סגולות של מלאכים, דברים שכל תרופה שרוצים יש שם, כל ברכה, מה, כל מה שרוצים, הכל, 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 הכל. כל מי שבעצם עובר ליד הארמון הזה, אומר, וואו, מי המאושר שזכה להיות בעל הארמון הזה? אומר, וואי, זה, בעל הארמון הזה, איזה טוב, מה שהוא צריך שם, איזה תרופה, הוא לוחץ כפתור, מגיע לתרופה. מה שהוא צריך, הוא רוצה אוכל מסוים, לוחץ כפתור, מגיע לאוכל מסוים. וזה הולך, מסדרונות, מה שהוא צריך, חדרי כושר, כל מה שהוא צריך. כל מי שעובר ליד הארמון אומר, וואו, טוב, איזה בטח מאושר בעל הארמון. היה אדם שהחליט לבוא לעשות ביקור בתוך הארמון. נכנס, חיפש, בסופו של דבר,
מתה, בעצם מי שגר בארמון, זה אדם שגר למעלה במרתף, למטה במרתף. יורד למרתף, רואה מרתף חשוך, מרתף אפל, שואל את בעלי הבית שם, מי שגר שם באותו מרתף, תגידו, אתם הבעלי הבית של המקום הזה פה? אומרים, כן, אנחנו פה לבעל הבית. אתם מכירים משהו, מה שקורה למעלה בארמון הזה, סגולות ופה ושם? מה פתאום? אנחנו פה גרים בחושך, אנחנו לא שמענו על דבר כזה. כמובן, שהוא יגיד שהם טיפשים. מה, אתם, יש לכם פה ארמון כזה מפואר עם כזה, ואתם הולכים לגור בחושך? זה בדיוק המשל לאדם שהוא לא מתקרב לעבודת התפילה. עבודת התפילה בעצם זה הארמון הזה, של ה-18 קומות, של תפילת 18, של התבודדות. האדם בעצם במקום לבוא ליהנות מהסגולות של הארמון, במקום ליהנות מהכל, הוא מה הוא עושה? הוא מעדיף לשבת במרתף, לשבת בחושך. הוא לא יודע בכלל, הוא לא יודע בכלל מהסגולות. וזו הנקודה בעצם. חכמים אומרים שהתפילה היא מהדברים שעומדים ברומו של עולם, הגבוה ביותר, למעלה, למעלה, למעלה. וזה בעצם העבודה שלנו. ובני אדם מזלזלים בהם. למה בני אדם מזלזלים בהם? כי הם לא יודעים את הערך של התפילה. הם לא יודעים מה המעלה, הם לא יודעים איזה חדרים נפלאים יש בארמון הזה של התפילה. הם לא יודעים, זה העניין. וזה מה שבא להגיד לנו. כל עוד שאדם לא יודע מספיק את ערך התפילה, והוא לא מתפלל על זה שהוא יתקיע להתפלל, אז הוא בעצם רחוק מאוד מאוד מעבודת השם יתברך. כי אין מה לעשות, רבנו כותב על הפסוק, האמנתי כי אדבר, רבנו כותב, מה זה האמנתי כי אדבר? רבנו אומר, האמנתי כי אדבר, פירוש הדברים, אדם שיש לו אמונה הוא מדבר. מאוד פשוט, זו משוואה מאוד פשוטה. אז יש לך אמונה, אתה מדבר. זה היה פשוט. אם אדם לא מדבר, סימן שאין לו אמונה. שאדם לא אגיד, לא, אני מאמין, מאמין, מאמין. אין דבר כזה. אם היית מאמין שהשם בכל יכול לשאול אותך בכל דבר, אתה לא היית מתפלל, ודאי שמתפלל בכל הכוח. ולמה אדם מתעצל בתפילה? כיוון שהוא בעצם לא מאמין בכל הכוח. הוא חושב שיש דברים אחרים שיכולים לעזור לו ולא להשיע אותו. וזה הסוד של הדבר הזה. וזה, אנחנו רואים דבר נפלא מאוד מאוד. כמה תפילה באמת יכולה להשיע? יש דבר נפלא שראיתי בספתי צדיק. הספתי צדיק מסביר, מסביר נפלא מאוד על הפרשה שלנו. הפרשה שלנו כתוב ש יצחק אבינו שומע את עשיו, הוא שבעצם שהוא בא לבקש ברכה, אז אומר לו כבר, אחיך בא במרמה ולקחת ברכותיך. אז מה כתוב? שויצעק צעקה גדולה מאוד, ואומר לו, ברכני גם אני אבי, אבא דברך אותי. אומר לו, לא, אחיך כבר לקחת את הברכה. ואז הוא אומר לו כזה דבר, ואז מתחיל עשיו בוכה. וישא עשיו כולו, ויבק. אז בעצם, יצחק אבינו שומע שהוא בוכה, ואז יצחק אבינו פונה ולברך אותו. ויש לי שואל שאלה, אז הוא שואל את צדיק, מה השתנה? מה פתאום? עכשיו, פתאום עכשיו יש לך ברכות? לפני שהוא לא בעצם בחל, לא היה לך ברכות? אלא מה הוא מתרץ? הוא אומר, מאוד, תירוץ מאוד פשוט, הוא אומר, שערי דמעות לא ננעלו. אפילו דמעות של עשיו הרשע, בעצם שכביכול, מה הוא מרגיש שהוא הפסיד את כל העולם הזה, את המשמני הארץ וכו' וכו'. גם דמעות כאלו בעצם יכולים לפתוח פתח לאדם שהוא כביכול לא רואה. גם דמעות. התפילות בעצם שבתפילה בתמאות, היא עוקפת את כל הפתחים. אתה בעצם מתפלל באמת מתוך ליבו, מתוך קירות ליבו, מתפלל הקדוש ברוך הוא, זה עוקף את הכל, הכל, פותח את כל השערים, את כל השערים, אין שער שאי אפשר לפתור בתפילה, אין שער. ראיתי סיפור נפלא מאוד מאוד על החוזה מלובלין, ידוע שהוא היה כל שנה, מוצאי ראש השנה, מכנס את החסידים, ומספר לכל אחד ואחד מה נגזר עליו בשמיים, עליך נגזר ככה, עליך נגזר ככה, עליך יש שנה טובה, עליך יש שנה פחות טובה וכו'. אחד מהתלמידים שלו זה היה רבי רבונים. רבי רבונים פשיסחה. אחד מהקדושים שלו, של התלמידים, קדוש עליון, שרף נורא. הוא היה עשיר, איש עמיד ואיש עשיר. אז החוזה מלובלין אומר לו, רבונים היקר תשמע, אני אגיד לך, ניסיתי להילחם עבורך, אבל צר לי לאכזב אותך שהשנה יהיה לך שנה של עניות. אתה תרד מנכסיך. ניסיתי להילחם בשביל הדבר הזה, אבל לא הצלחתי. כך נגזר עליך, שנה של עניות. סופר שמה שאכן באותה שנה, רבונים, היה צריך לעשות כמה עסקאות, היה צריך בעצם לצאת, באמת עד ירד מהנכסים שלו, ואז בעצם הגיע לבית מלון, לא היה אפילו מה לשלם בית מלון, הגיע לצער גדול מאוד מאוד, עד שהגיע המצב, שהוא הלך כדי, צריך להוציא הוצאות רפואה לילדים שלו, ואז היה מקום ששכר מלון, לא היה לו איפה לשלם אפילו את המלון, הגיע לצער גדול מאוד מאוד, עד שהוא בכה, אמר לשם בך, ריבונו של עולם, על זה שאין לי כסף, תודה רבה לך שאין בך, אין לי בעיה. אבל אני צר לי מאוד מאוד שאני חייב לאנשים כסף, ואני מצייר אנשים, ואז הוא הוריד דימה, ירד לו דמעות, סופר שם. כשאיך שהוא הוריד דימה, פתאום דופק בדלת אדם. מי הוא האדם הזה? האדם הזה היה שליח של הגבירה של העירה. קראו לה תמר ברגסון, כך קראו לה השירה הזאת. היא הייתה מחזיקה את צדיקי פולין. אז היא באה, היא שלחה שליח לאותו רבי בונים, אמרה לרבי בונים שהיא מוכנה שהוא יהיה מזכיר שלה. הוא ינהל את החשבונות, והתשלם לו סך מסוים של 6 רובל בשבוע.
רבי בונים חשב, ואומר ככה, אם כבר ההצלחה, כשהוא ברוך הוא פתח את ההצלחה, אני לא מסכים לזה. אני רוצה הרבה יותר. מה הוא רוצה? אמר לה, אני מוכן רק בתמורת, כך אמר לשליח, לך תגיד לה שאני מוכן רק בתמורת שאני אהיה שותף איתה, בעסקים חצי-חצי. היא כמובן שמעה את זה וכעסה מאוד מאוד, מה זאת אומרת חצי-חצי? איזה רשות לא מתבייש רבי בונים לבקש את זה? ועבר קצת זמן, ואז היא שלחה שוב פעם שליחה, שליח, והיא הגיעה להסקנה שאכן היא רוצה להיות חצי-חצי עם רבי בונים. רוצה בעצם להיות שותפה איתו. ואכן בעצם הם נהיו שותפים, והעירה לו הצלחה, הוא הפך להיות עשיר גדול מאוד מאוד. בעצם זכה לעשירות גדולה וכו'. ואז מסופר שהוא חזר בחזרה לחוזה מלובלין. החוזה מלובלין ראה אותו. אמר לו ככה, ידוע למה שנגזר עליך, מה שאמרתי, מה שנגזר עליך. אבל על בכיות ודמעות לא דיברנו. לא דיברנו על דמעות. לא דיברנו. כי דמעות בעצם ישנה את הכל. ככה בעצם אומר רבי החוזה מלובלין. רואים בעצם מה כוח של תפילה. כוח של תפילה שאדם מתפלל משנה את כל הטבעים. את הכל, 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 הכל משתנה לגמרי. כל התפילה, כל הדמעות, כל הטבעים, הכל משתנה. וזה כוח עצום, כוח של התפילה, כוח עצום. כתוב, אוהב ישראל, בפרשת תולדות, ישראל מאפתא, כותב דבר נפלא, למה בעצם כתוב בפרשה שלנו, למור, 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 מה זה הלמור הזה? אומר אוהב ישראל מאפתא, זה הלשון שלו, לשון פרשת תולדות, עוד יש לומר, שמרמז כאן על עם קדוש בני אל חי, שרואים חס ושלום שיצא עליהם גזרות רעות מהמסתינים ומקטרגים, אל יתייאשו מלהתאמץ בתפילה, מה פתאום? כי בוודאי יש יכולת באדם על ידי תפילתם להשם יתברך לבטל מעליהם כל גזרות אשר לא טובים מנה. יש לנו את הכוח לכך. וייתן השם יתברך בליבם עלינו לטובה. וזהו, ורבקה אמרה אל יעקב בנה, למור, מה זה? למור. היינו, שיתפללו והתחננו להשם יתברך שירחם עליהם. ועל ידי זה יוכלו לבטל מעל עצמם כל הגזרות רעות ויהפך לבבם של המסתינים והמקטרגים עליהם לטובה. מה זה בעצם הלמור? הלמור הזה בעצם אמרה, אתה רוצה לבוא להפוך את הכל, על ידי הלמור, על ידי תפילה. על ידי תפילה אתה יכול להפוך את הכל, רק צריך להאמין. אמית להאמין, להאמין. אז כמו שאמרנו מצד אחד, בעצם זה התפילה, שאדם מתפלל אותה מיום כזה ליבה, מוריד דמעות, מזיל דמעות כמיים, ותפילה הזאת ודאי יכולה להועיל ולהשיע. אבל צריך לדעת שיש תפילה שהיא הרבה יותר נעלית. התפילה שהרבה יותר נעלית זה תפילה שאדם מתפלל אותה מתוך שמחה. תפילה שנעשית מתוך שמחה היא במעלה עצומה וגבוהה הרבה יותר. ככה כתוב, הרבי מרוז'ין כותב, בשם רבי יצחק מבורקה, אחד מתלמידים הקדושים של חידושי ערים, אז רבי יצחק מבורקה אומר דבר נפלא מאוד מאוד מאוד. כתוב בתורה על הסיפור של הקדוש ברוך הוא ענה, כתוב, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי הכרה היא. אז כתוב, ויעתר לו השם. אז רש"י כותב, אז כתוב, לא ולא לה, מה זה בעצם, באמת שהשם בחשמה דווקא את התפילות של יצחק ולא של רבקה. ידוע מה שרש"י כותב במקום, שהתפילות של יצחק זה צדיק בן צדיק, והתפילה של רבקה זה צדיק בן רשע, וכולי וכולי. אני צריך לבוא להבין את זה. אם מסתכל קצת לעומק בזה, זה קצת קשה להבנה. ראיתי גם כן שהמפרשים שואלים, הרי אדרבה, אנחנו יודעים, שלב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה, אדרבה. כלומר, תפילה של אדם שהוא צדיק בן רשע, לכאורה אמורה להועיל יותר. למה? כי הוא במעלה קצת יותר גדולה מאשר צדיק בן צדיק. יצחק אבינו, מה ראה את אברהם אבינו, ראה קדושה בבית, ראה את כל הטהרה בבית. ואין פה בעצם שאלה שהוא יצא צדיק. קדוש קודש קודשים. אדרבה רבקה, גודלת בבית של לבן, בבית של בתואל, נמצא שם בעצם מלבן אחיה, סוד הקליפה, נבל, לבן זה נבל, סוד הקליפה, נמצאת בתוך חרן במקום הכי טמא, דווקא משם היא יוצאת כל כך קדושה וטהורה. אדרבה, לכאורה, התפילה של צדיק בן רשע אמורה להועיל עוד הרבה יותר מאשר תפילה צדיק בן צדיק. ראיתי תירוץ נפלא, זה שמתרץ רבי יצחק מבורקי, שזה הדבר שבעצם יחזק אותנו מאוד מאוד מאוד. הוא אומר ככה, הוא אומר, למה בעצם העניין שדווקא השם בך ויעתר לא ולא לה, לא בגלל כמו שאנחנו חושבים, שדווקא בגלל העניין הזה, שזה צדיק בן צדיק, אינו דומה תפילתו של צדיק בן צדיק, תפילתו של צדיק בן רשע, לא? אלא בגלל שדרך האנשים, ככה הוא כותב, להיות מתפללות תפילתן מתוך שברון לב ובחיות, ככה הוא אומר. מצד שני, מה שכתוב על יצחק אבינו, יתפלל לנוכח אשתו. מה זה נקרא לנוכח אשתו? לנוכח זה הפוך. כלומר, היא התפללה, והוא התפלל הפוך ממנה. מה זה הפוך ממנה? הוא התפלל בעצם בתוך שמחה. כתוב, ויעתר לו השם. מה זה ויעתר לו השם? ויעתר לו השם, ויעתר משון עשירות גם כן. ויעתר יצחוק משון עשירות, גם כן משון עשירות, וגם כן משון בעצם, משון הפיכה, כמו שכתוב בגמרא, משון בעצם עשירות, והיה בעצם הוא השם בחשמה לו. למה? כי תפילה מתוך שמחה מתקבלת עוד יותר מאשר תפילה מתוך דמעות ועצרות. ככה בעצם אומר. לכן השם שמע דווקא לתפילה של יצחק. ידוע מה שרבי נחמן כותב על הפסוק, על המילה בחייה,
שהמילה בחייה היא בעצם ראשי תיבות בשמחה יגילון כל היום. שהתפילה האמיתית שאדם מתפלל, בעצם אם אדם מגיע לבכי של שמחה, מתוך געגועים לקדוש ברוך הוא, לא לבכי חס שלום, ודאי שמדברים פה על בכי של, של תלונות לקדוש ברוך הוא. בכי של תלונות, השם בך סוגר את השערים, זה ודאי וודאי, זה לא מדברים על זה. אם מדברים פה בעצם על בכי, זה בכי מתוך צער שאדם צר לו. אבל התפילה מתוך שמחה היא במעלה יותר גדולה. אבל יש גם כן מושג של בכי, שאדם בעצם מתפלל מתוך געגועים לקדוש ברוך הוא, מתגעגע לשם יתברך. כי עליך בעצם ממש מתגעגע לשם בך מתוך כיסופים, פשוט יורד לו דמעות של געגוע. וזה דמעות כאלו ודאי, שזה זה שיא השמחה, רבי נחמן כותב. בשמחה יגילון כל היום, זה שיא השמחה ושיא הגילה, זה הכי גבוה בעולם. אז כמובן שאין שום סתירה בדבר הזה. כמו שאמרנו, מצד אחד בעצם, כמובן, תפילה מתוך שמחה היא הרבה יותר גבוהה, גם תפילה מתוך דמעות יכולה לו. אז זוהר הקדוש כותב מפורש, שיש בעצם שני דרגות, שיש דרגה גדולה ביותר, שדרגה בעצם של תפילה בשמחה, כך הזוהר כותב בחלק ב' בתקוף סמכי, הזוהר כותב שהתפילה בעצם מתוך שמחה היא תפילה היא הגדולה ביותר, כי שם בעצם נמצא עוז ושמחה, עוז וחדווה במקומו, זה הקדוש ברוך הוא בעצם באור פני מלך חיים, שם זה בעצם מקום השמחה, שורש השמחה, זה התפילה הגבוהה ביותר, תפילה מתוך הודעה, מתוך הלל, מתוך גילה לקדוש ברוך הוא, זה הטופ של הטופ, איך שאומרים הזוהר הקדוש. אבל אומר הזוהר הקדוש, ומה? ומי שהוא מצטרך בתוך צער ועצמות, בתוך צער ושברון לב, אז הוא לא יתפלל? אז הוא אומר, ודאי שהוא יתפלל. והתפילה שלו גם כן תתפלל ותפתח את כל השערים, כמו שידוע, מה שכתוב, שערי דמעה לא ננעלו. אז זה ודאי וודאי בעצם. אבל צריך לדעת שישנם דרגות. הדרגות בעצם הן דרגות גבוהות. כאן ידוע בעצם להמליץ מה שאבי מורי שיבריא, תמיד ממליץ ואומר דבר נפלא. הוא אומר על מה שכתוב בגמרא, הזוהר הקדוש מזכיר, הגמרא מוזכרת, ששערי דימה לא ננעלו. זאת אומרת, אם השערים לא ננעלו, בלך למצח שער, אז אל תעשה שער. הפתח של השער תמיד, של הדימה תמיד פתוח. זאת אומרת, דבר נפלא מאוד מאוד. אומר, שלמצח שערים לשער של הדמעות, לבוא לנעול בפני מי שבוכה בכי של תלונות. הוא מתלונן. תפילות כאלו, זה ודאי לא מתקבלות. זה נקרא עיון תפילה. אני לא מדברים על זה. מדברים בעצם על תפילה שאדם בעצם מתוך צער. יש לו שברון לב, צער לו מאוד מאוד, כואב לו הלב, הוא מתפלל. תפילה הזאת אנחנו מדברים בעצם שהיא הדרגה השנייה אחרי התפילה בשמחה. אבל תפילה בעצם שבאה מתוך תלונות, זה ודאי ששנבח בעצם אומר, מי אומר שמגיע לך? זה נקרא סוג של עיון תפילה. אתה חושב שמגיע לך? בוא נפתח את הספרים שלך, נראה מה קורה איתך. נכון? וזה הנקודה בעצם של התפילה. התפילה בעצם יצחק אבינו פתח חתר חתירה. מה זה היתר? זה משון חתר חתירה, כך כתוב בזוהר הקדוש. והיתר יצחק דטל אצלותה וחתר חתירה לילה לגבי מזלה על בנים. כלומר, הוא המשיך פה בעצם, המשיך בעצם שפע גדול, המשיך מזל שבעצם הבנים של עם ישראל. כלומר, יעקב אבינו, כל זה היה בעצם מעל הזה, מעל הטבע, כי באמת, רבקה אמנו הייתה הכרה, כל האמהות היו הכרות. 20 שנה היא הייתה הכרה. ובעצם בא וחתר חתירה, גרם בעצם להוליד פה. ועד רבה, זה העניין של כל התפילה. כל התפילה בעצם, שאדם מתפלל, מתפלל כדי שינוי טבע. זה העיקר, השם בך עשה אותנו בכוונה שאנחנו נהיה תלויים בקדוש ברוך הוא. השם בך רוצה שכל הזמן אנחנו נהיה תלויים בו. השם בך עושה לנו חסרונות שאנחנו כל הזמן נהיה תלויים בו. עושה לנו בעצם קשיים שכל הזמן נהיה תלויים בו. מה שכתוב, הגמרא אומרת לנו, שלמה, שאלו את המדרש של רבי שמעון בר יוחאי, את רבי שמעון בר יוחאי, למה הוא לא הוריד להם פעם אחת בשנה מן? למה כל השנה, בעצם כל יום, אמר להם, מה הדבר דומה? הדבר דומה לאדם שהוא בעצם מלך, בשר ואדם שהיה לו בן, נתן לו מזונות פעם בשנה, כן, אמר לו, קח כרטיס אשראי, יהיה לך חופשי מתי שאתה רוצה, הוא לא בא לבקר אותו, אין לו שום דבר. מה אמר לו, מי עכשיו, כל פעם שאתה רוצה אוכל תבוא אליי. זה אומר, זה אותו דבר, קדוש ברוך הוא. מה עשה קדוש ברוך הוא? אומר רבי שמעון בר יוחאי, עשה אותנו תלויים בו, בורא נפשות רבות וחסרונן, ברא אותנו עם החסרונות, והחסרונות האלו בעצם, זה התרופה האמיתית. בעצם שאנחנו נתקרב לקדוש ברוך הוא, שאתה משהו מחסה אותנו תלויים, אנחנו תלויים בבריאו העולם, תלויים בריבונו של עולם. לכן, האדם, שהוא נזר הבריאה, הדבר הכי טוב, הוא נברא חלש, הוא נצרח יותר מכל היצורים. לא ראינו בהמה שהולכת לעבוד, צריכה ללכת, לסחוב ארגזים בסופר, לא, מה פתאום? יש לה את האוכל שלה בכל מקום שהיא רוצה. בהמה, לא צריכה ללכת למכולת, יש לה אוכל שלה מזמין אצלה. לא צריכה לבשל גם כן את האוכל שלה, אנחנו צריכים לבשל, לשים תבלינים, לחכות, נכון שזה טעים בסוף, אבל מה, בהמה לא צריכה, אוכלת עשב, הכל טוב, לא צריכה בכלל לתרוח, הכל בקלי קלות, הכל טוב, בהמה לא צריכה לבנות בית, לא צריכה, אם נמצאת באיזה מקום, יש לה בית לבד, יש לה דיר, יש לה זה, לא צריכה ללכת לחנות, לקנות בגדים, לתפור בגדים. עכשיו, האדם, שהוא נזר הבריאה, הכי אחרי הנזר, מה הוא צריך? הוא בעצם, הוא צריך לתרוח בשביל האוכל, ללכת לעבוד.
ללכת לקנות בגדים, ללכת בעצם לבה שלא אוכל, ועוד כהנה וכהנה, כל הדברים שאדם תרוד ותרוד כל הזמן מאוד. מה העניין? למה? למה שנבח עשה את זה? הרי לכאורה אנחנו נזר הבריאה, צריכים לקבל את הכל על מגע של כסף. מה התשובה? התשובה היא פשוטה. השם נבח רוצה לשמוע את התפילות שלנו. הוא רוצה שאנחנו נהיה תלויים בו. השם נבח רוצה שכל הזמן אנחנו נצעק אליו. אתה חסר לך אוכל? תפלל. חסר לך דירה? תפלל. חסר לך פלוני, חסר לך שלום בית, חסר לך בנים, חסר לך זיווג, חסר לך כך, כל דבר תתפלל. השם נבח רוצה שאנחנו נהיה תלויים בו שנייה, שנייה. רגע, רגע, זה מחמאה עבור האדם. זה לא חיסרון עבור האדם שאדם חסר לו. מה פתאום? הבהמה, השם נבח אומר, לא צריך לשמוע את התפילות שלך, כן, אתה זה. כן, בסדר גמור, קבלי את הכל, לא צריך לשמוע אותך. לנחש, ידוע עוד יותר, בעצם הוא קיבל את הכל זמין, עוד יותר, למה? כי השם נבח בכלל לא רצה לשמוע את התפילות שלו. וזה הנקודה שאנחנו צריכים להכניס. אדרבה, אדם הוא לא מכיר את הרצון של הקדוש ברוך הוא, מה עושה? הוא עושה כל מיני תחבולות, כל מיני פעולות, כדי להשיג פרנסה, שזה... למה? כי הוא לא מבין את הקדוש ברוך הוא, הוא לא יודע שהשם בך עשה אותך חסר בכוונה שאתה תפנה אליו. מה הוא נעשה? הוא נעשה לעשות בעצם כל מיני דברים, למשל, מה הדבר דומה? אדם נוסע ברכב, נדלק לו על הנאורה של הדלק, מה הוא עושה? במקום לחסים דלק, הוא פשוט עוקר את המנורה, מה יקרה לו? הוא ייסע עוד כמה קילומטרים, ועד שיתקע לו האוטה. האוטו, זה אותו דבר מאוד פשוט, הקדוש ברוך הוא עושה, מדליק לנו נורות, נורה כזאת, נורה כזאת, נורה כזאת, למה? שאנחנו נפנה למוסך, נפנה לאן צריך, נפנה לדלק, נפנה כל אחד ואחד מה שצריך, נפנה לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, חסר לנו א', חסר לנו ב', תפלל השם ידבר, וזה הנקודה מה שאנחנו צריכים. המצוות התפילה, הקדוש ברוך הוא עשה אותנו, בעצם, שמחפץ בטובה שלנו, לכן עשה אותנו חפצים. וזה הנקודה, נסיים בעניין הזה של העלים לתרופה. רבי נתן כותב מכתב לבן שלו, רבי יצחק, מכתב עין א', בעלים לתרופה, מכתב אדיר, מחזק כל אדם. אדם מתפלל, מעריך בתפילה, מעריך בתפילה, מתפלל על שינוי בעבודת השם יתברך, מתפלל על פרנסה, מתפלל על כל אחד ואחד על החסרונות שלו. לפעמים אדם חושב, תראה מה זה, כמה אני עובד וכל העבודה שלי על הריק, על הריק, על הריק, על הריק, על הריק. הוא לא מרגיש שום תוצאה, שום התקדמות. הוא יוגע ויוגע ויוגע. לכאורה הוא שואל את עצמו, מה שכתוב בגמרא, יגעת ומצאת, אל תאמין, יגעת ומצאת תאמין, הוא אומר, אני יגעתי ולא מצאתי. ושם כתוב בעצם אין דבר כזה, יגעת ולא מצאת, אל תאמין. אז רבי נתן מסביר את זה בהסבר נפלא, במכתב שהוא כתב לבן שלו. ומחזק את כל הנשמה העלים לתרופה הזאת. לקראת הלשון שלו, מילה במילה. אומר רבי נתן, על כן, כל מי שרוצה לחוס על נפשו, כמה וכמה התחזקות הוא צריך לבלי לייאש את עצמו מן הבקשה והחיפוש לעולם. יהיה איך שיהיה. אפילו נדמה לו, שעובד חז ושלום בכל פעם, או יותר. זאת אומרת, אבל נראה שהוא רק חוזר אחורה. במקום מתקדם, נראה שהוא רק חוזר רברס. אף על פי כן, הוא יעשה את שלו, ויחפש יותר. ואף על פי שאינו מוצא כלל, כלומר, נראה בעצם שאני עובד, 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 בו לא, אני לא מוצא שום תוצאה, לא מגיע לי שום תוצאה. אומר לנו, צריך להאמין, שבוודאי מוצא הרבה על ידי הבקשה והחיפוש לבד. כי ההגיעה אינה נאבדת כלל. כי לית ראותה תבד היית תביד. אין רצון טוב שנאבד. אין מוצא כזה דבר שנאבד. אין דבר כזה משהו שנאבד. וזהו מה שכתוב, יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין. יגעתי ומצאתי, תאמין. מה זאת אומרת? מה צריך להאמין? יגעתי ומצאתי, תאמין? אתה צריך להאמין בדבר שאתה רואה? מה זה יגעתי ומצאתי? כלומר, אני התייגעתי, דוגמה, בוא ניתן דוגמה, אדם התייגע, הלך לעבוד, קיבל משכורת, זה נקרא יגעת ומצאת, תאמין שקיבלת משכורת, אתה לא צריך להאמין, אתה רואה? או למשל, דוגמה, אדם התייגע על סוגיה, התייגע, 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 הבין את הסוגיה, תאמין שהבנת, אני לא צריך להאמין שהבנתי, אני רואה שהבנתי. מה זה תאמין? תאמין זה דבר שבעצם שאתה לא רואה, זה דבר בעצם שהוא רחוק ממך. אז מה זה העניין של האמונה פה? זה של רבי נתן. אומר לנו תשובה, זה התשובה. וקשה הוא מעל לשון תאמין. הלא יכולים לראות אם מצאים לב. אך באמת, שימו למה שאומר, יכול להיות שיגע הרבה. ונדמה לו שעדיין לא מצא כלל, ומחמת זה אומר, יגעתי ולא מצאתי. כלומר, הוא מבחינתו אומר, אני יגעתי ולא מצאתי. אבל באמת מה? אבל פיקן, אל תאמין לו. רק יגעתי ומצאתי תאמין, אף על פי שאין בידו מאומה מה שימצא, כלומר הוא לא מצא שום דבר, אף על פי כן תאמין באמונה שלמה שבוודאי מצא הרבה. כי יש הרבה שאין מראים לו מה שימצא עד הטוב. הוא לא מראים לו. וגם אפילו אם לא מצא כלל עדיין, אף על פי כן מצא הרבה על ידי החיפוש והגיעה לבד. כי ההגיעה והחיפוש לבד אינו נאבד בשום אופן. ועל כן יגעתי ומצאתי תאמין. תאמין דייקה. כי לא דבר ריק, כך אומר, ואבן היטב כי לא דבר ריק. צריך להאמין. על פי דרך זה שאנו קוראים את כל ההגיעות והעבודות בתורה ותפילה, בפרט בשיחות לפניו יתברך, בהתבודדות שאדם עושה, הכל אנו קוראים אתה בשם בקשה וחיפוש. וכן על פי רוב מבקשים ומחפשים על ידי רצון ותשוקה וגעגועים. על ידי זה אתם יכולים להתחזק הרבה בכל עת איכשהו. כי אתם מחויבים אף על פי כן לבקש ולחפש יותר, כמו מחפש אחר עבודות בגשמיות, שוודאי לא מצא בפעם אחת, פעם אחת אתה לא מצא את זה.
בפרט עבדות כאלו, שצריכים לבלות כל ימיו לבקשם ולחפשם, כל החיים, מה זה עבדות האלו? עבדות שנבדנו ברוחניות, כל ימיו וחייו צריך לבקש את זה. בפרט, שאנו מאמינים באמת שאינה הגיעה להריג חף שלום. כי מה שמרוויחים על ידי הגיעה וחיפוש, על עבד אפילו כל מה שלא מציעים, הוא גם כן רווח בלי שיעור, אין דבר כזה, הכל זה רווח. יותר מכל און דה אלמה, אין לא ראתה. מכל שכן, שאנו בטוחים שבוודאי נזכה למצוא הכל סוף כל סוף, אם נזכה להתחזק ולבקש. חפש תמיד. בכל אופן, רבי נתן מלמד אותנו, הסבר נפלא מאוד מאוד. אמרנו, רבי נתן, אין דבר כזה. אתה מתייגע? אתה חושב שאתה לא מצאת? אין דבר כזה. תאמין שמצאת. תאמין שכבר הישוע אצלך. למה? סיבה פשוטה. קודם כל, התפללת, קיבלת את הישוע. זה דבר ראשון. קיבלת את הישוע. למה קיבלת את הישוע? עצם זה שהתחברת לקדוש ברוך הוא. הרי מה המטרה של החוסר? המטרה של החוסר להתחבר לקדוש ברוך הוא. התחברת לקדוש ברוך הוא. כבר קיבלת. אל תחשוב שלא קיבלת. קיבלת. דבר שני, אם אתה רואה במציאות שאתה כביכול לא קיבלת, אתה תאמין שכן קיבלת. למה? אתה לא יכול לדעת בעצם מה טוב בשבילך. אתה חושב בשבילו, זה טוב שכעת השם ברכים עלי בקשתו, מה פתאום? אתה צריך להאמין בתוך הלב שאתה בעצם קיבלת את הישועה שלך. נכון, בעין זה לא נראה. בעין נראה שאני עדיין רחוק מהישועה, כי רחוק מזרח ומערב. לא, לא, לא. תאמין שאתה כבר קיבלת. למה? כי השם ברכים יודע יותר טוב בשבילך מה טוב, מאשר מה שאתה יודע מה טוב בשבילך. השם ברכים הוא יודע בעצם מה שהאדם. ולכן, אדם צריך להשקיע בדבר הזה. להשקיע בתפילות. להשקיע בעיקר בתפילה לאמונה, להתפלל הרבה הרבה לאמונה. ויש מה שנברך, תן לי אמונה שאני אאמין שבעצם שאתה שומע כל תפילה, ושלאמין בעצם שאין מושג של רע בעולם, שאין עוד מלבדך, שבעצם שאדם לא ירדוף את עצמו, וכן זה הדרך, שהכל בידיים של הקדוש ברוך הוא. זה העבודה שלנו. העבודה שלנו בעצם היא להשקיע ולהשקיע כמה שיותר בתפילה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה בעזרת שנברך לקחת את הדברים לעובדה ולמעשה, אז שנברך ולקחת את הדברים בעצם לעבודה אישית, לעבודה אישית, לתפילה, לתורה, לדעת שזה מה שיכול לעזור לנו לגבור על הכוחות של עשיו הרשע, רק על ידי תורה ועל ידי תפילה. ועדי זה אנחנו נזכה בקרוב מאוד מאוד לגאולה שלמה, נזכה שבוע המשיח תתקנו, עד השם בך ושם בך ישמור על כל החיילים, שישמור עליהם בכל מקום שהם, ויבוא לנו גאולה בקרוב ממש, בבניין בית המקדש, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן, חזקים ומורכים תהיו, צורות טובות, ישועות ונחלות.